זוכרים שפעם חסכו בפקם? אז היום יש אלטרנטיבה. תכירו את קופת הגמל להשקעה. חיסכון שמתאים לכולם, מצעיר ועד מבוגר, ומאפשר למשוך את הכסף מתי שרוצים, בכפוף למס רווחי הון ובהתאמה לרמת הסיכון שנכונה לכם. אז איך אפשר לדעת מה רמת הסיכון שנכונה לכם? אין באמת תשובה אחת. הרי לכל אדם ולכל תקופה יש צורך אחר, ולכן בדיוק כמו בקרן ההשתלמות, אתם בוחרים מה תהיה רמת הסיכון בקופה האישית שלכם, כי מסלולים שמתאימים יותר לצעירים לא בטוח יתאימו בגיל מבוגר. לדוגמה, אם מטרת החיסכון היא לטווח ארוך, תוכלו לבחור באחד מהמסלולים עם רמת סיכון גבוהה יותר, למשל מסלול מניות. אבל אם החיסכון לטווח קצר, אפשר לבחור במסלול עם רמת סיכון נמוכה, כמו מסלול שקלי. ובכל מקרה, הבחירה תלויה בכם, בעדפה האישית שלכם ובמטרת החיסכון. ורגע לפני סיום, אם אתם בני 60 ומעלה, כדאי שתדעו. מדינת ישראל החליטה לתת לכם צ'ופר למשוך את הכספים והרווחים שנצברו בקופה כקצבה חודשית פטורה ממס. מסקנה? קופת גמל להשקעה מתאימה לכולם, בכל שלב ובכל גיל.